בעוד שעה יש לנו ישיבת קבינט עם ראשי כוחות הביטחון. זו ישיבה חשובה מאוד, שאחריה חשוב שכל אזרח במדינת ישראל ידע שהרצי אשם. אתה צודק. ברגע שהרמטכ"ל מתחיל לדבר, לא לתת לו לנשום. ולמטרה זו אנחנו צריכים את הטוב ביותר. אז ללא דיחוי, בואו נתחיל באודישנים למתניף נולד. אז בואי ספרי לנו מי את. מרים סיבוני, 58, קריית גת. ספרי לנו מה עשית בעבר. אתם בטח מכירים אותי מיאללה כפיים. או מי... הנה בא שאויש. או מכירו את רבי, לא קרה לו כלום. והלית הגדול שלי, אין כעדי בטן. אז מה הביא אותך לכאן? אני מביאה חוסר רגישות לצד בורות. נתן אשל קרא לי פעם בהמה. בור מה שאתם מחפשים. ו... איזו חסר. ומול הרמטכ"ל תצליחי להתמודד? זה כבר לא צחוק. כאן את ממש כבר פוגעת בביטחון ישראל. למה מי זה ארצי? ארצי. אז קדימה, בואי נראה מה יש לך. את סטביאנת הקטנדה עם פוקיות. הרצי, כמו שהגענו לסמל הזה, נוכל להגיע גם אליך. אני לא רוצה חלילה להציק, אבל אם אתה, כראש כוח פגנר, שלחת הוראה לתעשי כוח קפלן הבוגדים, להפציץ הופעו של ליאור נרקיס מול גולני, רק כי זה הפריע לך לשלב שטונדה. איך אתה ישן בלילה? מי נתן לך אישור לישון בלילה? איך אתה מחזיק נשק עם הרולקס הכבד הזה? זאת שאלה חכמה. מה עשית בצבא, ידידים? שאלה קטנה, לא קובעת כלום חלילה. הבריאו הפסמון של 7 באוקטובר החל עוד המסיבות של ג'רי אפשטיין? חליף לא קובעת, רק שואלת שאלה. כולכם מצוינים, אבל אנחנו מחפשים משהו ברמה אחרת. מי הבא? שרה, נכון? כן. את חושבת שתוכלי להתמודד מול הרמטכ"ל? כן. אז בואי תראי לנו מה את יודעת לעשות. טוב. זהו. וואו, התקבלת. גאון,